שלום לכן. הפרק הזה מתעסק לכאורה בקבוצות אינסופיות. אתן יודעות מה עדיין בכלל לא הגדרתי? קבוצות אינסופיות. אז מה ההגדרה? נתחיל עם הגדרה לקבוצה סופית כי היא פשוטה. A היא קבוצה סופית אם קיים מספר טבעי n, כך ש-A שקולת עוצמה לקבוצת המספרים הטבעיים מ-1 עד n. במקרה הזה אומרים שהגודל של A הוא n, ומסמנים את זה עם הסימן של ערך מוחלט. ועכשיו, להגדרה המרכזית שלשמה התכנסנו כאן, ההגדרה של קבוצה אינסופית. ובכן, קבוצה A היא אינסופית אם היא לא סופית. די הגיוני כשחושבים על זה. זו די המשמעות המילולית של המילה, אין סופית. האם אנחנו מכירים קבוצות אינסופיות? זו נראית כמו שאלה קצת טיפשית, הרי מן הסתם אנחנו יודעים שהטבעיים זו קבוצה אינסופית. אבל מעולם לא הוכחתי את זה, ולו בגלל שרק כרגע הגדרתי מה זו קבוצה אינסופית. אז הנה הוכחה זריזה לכך שהטבעיים היא קבוצה אינסופית. נניח בשלילה שהיא סופית. כלומר שקיים n קטן, כך ש-n שקולת עוצמה לקבוצת המספרים מ-1 עד n קטן. כבר ראינו בפרק הקודם ששקילות עוצמה מתנהגת כמו יחס סימטרי, אז אפשר להפוך את הסדר, ואז, על פי הגדרה, קיימת פונקציה f מקבוצת המספרים ln, שהיא חד-חד ערכית ועל. עכשיו, נסתכל על האיבר המקסימלי מבין כל תמונות האיברים של f, ונוסיף לו 1. קיבלנו מספר טבעי שגדול יותר מכל המספרים בתמונה של f, ולכן היא לא על, בסתירה להנחה שלנו שהיא כן. זה מוכיח שהטבעיים הם קבוצה אינסופית, אבל יש עוד סיבה למה הטבעיים מעניינים אותי במיוחד, והיא המשפט הבא שאני רוצה להציג. המשפט אומר שאם A היא קבוצה אינסופית, אז קיימת פונקציה חד-חד ערכית מ-n אל A. שימו לב, לאו דווקא פונקציה על. הרעיון הוא שלכל קבוצה אינסופית A היא לכל הפחות מאותה עוצמה כמו הטבעיים. הנה הרעיון של ההוכחה של הטענה הזו. אני אבנה את f באופן סדרתי, צעד אחרי צעד. בצעד ה-n'i, נניח שכבר הגדרנו את f לכל המספרים עד n פחות 1. ואז נסתכל על מה שנשאר מ-a כשמסירים ממנה את התמונה של f על כל האיברים הללו. בצעד הראשון, כש-n שווה ל-0, מה שנסיר מ-a יהיה פשוט הקבוצה הריקה. בצעד השני נסיר רק את התמונה של f על 0 וכדומה. עכשיו, אם בשלב כלשהו נקבל שאחרי הסרת האיברים מ-a נשארנו עם קבוצה ריקה, זה אומר שכל האיברים של a שייכים לתמונות של f שהסרנו. ובגלל שכל התמונות הללו היו שונות זו מזו, קיבלנו התאמה חד-חד ערכית ועל בין a ובין קבוצת התמונות הזו, שבתורה שקולת עוצמה לקבוצת המספרים מ-1 עד n. זה מוכיח ש-a סופית בסתירה להנחה שלנו שהיא אינסופית. המסקנה היא שתמיד אפשר למצוא איבר של a שטרם נבחר עד כה, ואז נגדיר את f על המספר החדש להיות האיבר הזה. זה מסיים את ההוכחה. אני חייב להסתייג מיד. ההוכחה הזו לא הייתה פורמלית עד הסוף. בגלל שזה לא קורס בתורת הקבוצות האקסיומטית, אני מסתיר מכן כל מיני דברים בה, ובפרט משהו שנקרא אקסיומת הבחירה. ואת זה שיש מושג של אינסופיות של קבוצה שנקרא אינסופיות דדקינד, הוא מאופיין על ידי התכונה שראינו עכשיו, של פונקציה מעין אל הקבוצה. את כל זה אני מזכיר בחטף כדי שנדע שזה קיים, אבל בקורס הזה אני לא יכול לפרט על זה יותר מזה. המשפט הזה מעניין כי כאמור הוא מצביע על כך שקבוצת הטבעיים n היא במובן מסוים הקבוצה האינסופית הקטנה ביותר. זה מוביל לשם וסימון מיוחדים. קבוצה שהיא סופית או שקולת עוצמה ל-n נקראת קבוצה בת מניעה. המשמעות היא שאפשר למספר את האיברים של הקבוצה על ידי מספרים טבעיים. במקרה שבו a היא בת מניעה אינסופית, יש לנו סימון מיוחד נוסף שמתאר את זה. אומרים שהעוצמה של a היא א0, ומסמנים את זה
בעזרת סימן הערך המוחלט שכבר ראינו. השימוש באות א' למטרה הזו הגיע מגאורג קנטור. זה סימון שמשתמשים בו גם כשמדברים באנגלית למשל. וכמו שאתן בוודאי מנחשות, גם מאחורי הסימון הזה והאפס שכתוב שם, יהיה סיפור קצת יותר מסובך שאני לא יכול להיכנס אליו בקורס הזה. אז אנחנו נחשוב על ה-א'-0 הזה בתור סימון ותו לא. עכשיו אנחנו מבינים מהן קבוצות אינסופיות ומהן קבוצות בנות מניעה. והגיע הזמן שנתחיל לראות דרכים להוכיח שקבוצות הן כאלו. את זה נעשה בפעם הבאה. להתראות בינתיים.